עכשיו נדבר על כדורגל. שמעון אבוחצירא, שלום, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב. אהלן, שמעון, כדורגלן, הפועל ניר רמת השרון. שמעון, היום מכתב ששולח השר בצלאל סמוטריץ' לשרת התרבות והספורט מירי רגב, אפרופו הכוונה לחדש את משחקי הכדורגל בשבת, בשלב הזה אנחנו יודעים ללא קהל, אבל אתם אומרים, רגע, אם ללא קהל, אז למה לשחק בשבת? הרי זה היה תירוץ לקיום המשחקים כל הזמן. קודם כל זה נכון. אני חושב שאנחנו מדברים על הסוגיה הזאת כבר המון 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 שנים, ואני חושב ש... קודם, ברגע שאפשר לשחק בימי חול, אז זה טוב לכולם, ויש היום הרבה שחקנים שבאמת עושים השתדלות רבה מאוד כדי לשמור את השבת. היה הרבה יותר טוב באמת לשחק בימי חול. אני חושב שגם תמיד טענתי שכמות הרייטינג תהיה הרבה יותר גדולה מאשר שישחק בשבת, וזו דעתי. אני חושב שזה גם הרבה דעות של שחקני כדורגל שחושבים כמוני, ונקווה ונעשה את הכל על מנת שבאמת המשחקי כדורגל לא ישחקו בשבת וכן ישחקו בימי חול. כן, אתה יכול לנסות להעריך, שמעון, אנחנו כל הזמן מדברים על, כפייה דתית, אז אני רוצה לשאול אותך בעניין הכפייה החילונית. אתה יכול לנסות להעריך כאן כמה שחקנים שלא רוצים לשחק כדורגל בשבת עושים את זה כי אין להם ברירה? כי הקבוצות כופות את זה עליהם? תראה, לא עשיתי את הבדיקה הסטטיסטיקית הזאת, אבל עשיתי, אני חושב שאם אתה תעשה את הבדיקה הזאת, אתה תגיע, אתה לא תגיע רחוק מ-50-50, אבל אני אגיד לך מה. כמו שאומרים, כפייה דתית, אבל גם 50-50 זה הרבה, זה לא מעט, שמעון. זה לא מעט בכלל, וזה אני אומר, אבל כמו שיש כפייה, שאומרים כפייה דתית, כפייה חילונית, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, כי בסופו של דבר כולנו יהודים ונמצאים במדינה יהודית. כן. והשבת זה שבת דבר מאוד מאוד קדוש לעם היהודי. אני חושב שאי אפשר לקפות על אף אחד שום דבר, לא בעניין הדת ולא בעניין החילוניות, כמו שקוראים לזה. אני חושב שכן, שמדברים על דת, אז ישר רואים כפייה דתית, וישר הנה באים החרדים והדתיים, וישר... אבל שיש הפגנות של, כמו שאתם אומרים, חילוניים ודברים כאלה, אז הכל עובר בשלום ובשקט ואין בעיה. אתה מבין? אז אני לא אוהב את, את היפה נפש שמדברים ככה ואומרים את הדברים האלה. אני חושב שכן, צריך לבוא לכל המגדריות שיש בארץ, לבוא ולתת את האפשרות לכולם לראות כדורגל. ואם יש פה עניין של שוויון, כמו שמדברים כל הזמן, אז כן צריך להעביר את הכדורגל מיום שבת לימי חול, שגם הציבור החרדי, הדתי, התלמידי ישיבות וכולם שאוהבים ספורט, כן יראו כדורגל. אם זה בבתים ואם זה לא משנה איפה. אתה מבין? שמעון אבוחצירא, כדורגלן, הפועל ניר רמת השרון, תודה רבה ששוחחת איתנו, נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה לך. ביי, ביי. שלום, שלום.